Rebecca. אמא של ינית. הנה המשלוח שהזמנת. ירון? ירון שוורצמן? איך שאתה גדלת. בוא כנס. אתה מרים משקולות? בוא תשתה משהו קר. תודה אמא שלי יניב. אני כזאת קלמזית. בוא תוריד את החולצה, אני בדיוק עושה כביסה. תגיד. יש לך חברה? נפרדנו לפני חודשיים. בת כמה היא הייתה? 20. בחור כמוך? אתה צריך מישהי מבוגרת יותר, עם הרבה ניסיון. בוא שב על ידי. אני יודעת בדיוק מה אתה צריך. רבקה, רבקלה, זאת שלומית. כן, אני בסדר גמור. תגידי, הבת שלך, זאת שלומדת מחשבת ישראל באוניברסיטת ירושלים, היא עדיין רווקה. אז יש לי בחור משהו בשבילה. כן? ירון של השוורצמנים. היא שואלת אם אבא כבר יצא מבית חולים. הוא השתחרר פה, תודה לאל, תמסור לו דרישת שלום. גם מרבקה. נו, את מוכנה לתת לי את המספר? אני אחכה עוד הרבה זמן. כן. תגידי, היא גרה בירושלים. וכל כמה זמן מגיעה? מתי? סוף שבוע הזה? נהדר. תגידי לי, על הדרך, את יכולה לתת לי את המתכון לצ'ולד? יש לי אורחים בשבת. כן. ברצינות. מה את אומרת? תקשיבי, אנחנו חייבות להיפגש לקפה. או יש לי כל כך הרבה דברים לספר לך, את לא מבינה. כן. סרוליק? לא. איתו? never again.